היה פעם אחד הגדולים, אני לא זוכר מי זה היה, סיפר את זה פעם הרב שבדרון עליו שלו, אז הוא אומר, הוא היה בחוץ לארץ. אז היה שם איזה רבי, אתם יודעים מה זה רבי? ערבי, זה ערבי. זה היה הרפורמים האלה. אז הוא קורא לרב, אומר לו, בוא תראה. הוא מראה לו את הבית כנסת שבנו הרפורמים. אתם יודעים מה כתוב על הדל של הרפורמים? סגור רגל לחגים. כן, זה היה בית כנסת שלהם. אז, אז הוא בא, מראה לו את הבית כנסת, מפואר. אז הרב עושה, וואי, וואי, ההוא מבסוט. אהבת? מדהים, מדהים, יו, יו, יו. אומר לו, מה? הוא מתפלא שהרב. אומר לו, תשמע, זה ממש כמו תיבת נוח. עכשיו כאילו תיבת נוח, מה? אומר לו, זה מבית ומחוץ בכופר, גם בחוץ כפירה, גם בפנים כפירה, הכל כפירה פה. מלא כפירה, הכל כפירה פה. שכל אחד יבין, רבותיי, השאלה במה מצפים את זה? האם זה מבית ומחוץ בכופר, זה מלא כפירה, או שבאמת אני מצופה מבית ומחוץ באמת בתורה ויראת שמיים? דע לך, כשאתה קדוש, כל מה שמסביבך אני מתקדש. חס ושלום, להפך, להפך.